שלום לכולם, אנחנו נמצאות כאן, מזל טהר ואנוכי, בגן אלנבי. מזל, מה יש לך להגיד? אנחנו נמצאות בגן אלנבי בבאר שבע. באנו לראות את הגן, את השילוט, את ההסבר על המקום, ומצאנו שילוט יתר, בוא נביט. שילוט של קק"ל והמחלקה לישראל ולהנצחת השואה. כנראה במסגרת איזשהו מיזם של 10 ימי תודה. אני מודה על, אני מודה על. שלט שלא לא ברורה הסיבה, גם צריך לתייג אותם. הוא ריק לחלוטין, לא נראה שמישהו ישתמש בו. אנחנו נמשיך הלאה. עוד פעם, אנחנו צריכים פה לעצור ולהודות. גם אם לא הכל מושלם, יש על מה להודות. גם אם יש עוד מה לתקן ומה לשפר, יש על מה לומר תודה, תמנע. גם את זה לא ברור, צריך... ועוד פעם... רגע, למי אני אמורה להגיד תודה? אני לא יודעת. לא ברור כאן מי המען שלנו. הנה, כתוב. למי שעוזרת, למי שמקשיב, למי שוויתר, למי שהצילה, למי שלימדה, למי שתומך, למי שאוהבת, למי שחיבק, למי שהתנדבה, למי שהקריב, לכל אלו שהופכים את ישראל למקום יפה יותר. במקום לכתוב את זה, תתחילו לצאת ולדאוג לניקיון, למניעת ונדליזם, וזה דרך אגב בעיניי, זה גם כן צורה מסוימת של ונדליזם. לא נראה טוב גם, זה באמת, זה לא נראה כן. טוב. פארק, השקיעו עליו, זה לא, פשוט לא נראה טוב. זה מקאפה, די. ואנחנו עוברים לשלט הבא. שוב, אנחנו גם פה נאמר תודה. שלט, אותו שלט הראשון שראינו, שמימנו אותו כנראה קק"ל, המועצה הציונית לישראל והמחלקה לישראל ולהנצחת השואה. גם הוא ריק, אף אחד לא השתמש בו, צריך להוריד אותו לאלתר. טוב, אנחנו בגן אלנבי כאמור.